יומיים לסיום החציון, וזה מרגיש פתאום שנה אחרת לגמרי. שלושה ארבעה דברים מרכזיים שקרו במהלך ה-20 ו-8 ליוני, ואחרי זה נדבר על המומנטום בשוק, נדבר על זה שהצלקות שלנו כל כך עמוקות, שבנובמבר, אם היינו רק מקשיבים, השמיים היו הגבול, לא רק אנחנו, פחות או יותר כל מי שחשב שהוא יודע יותר טוב מתום לי, אם רק היה מקשיב, נסבר לכם את סיפור תום לי ונובמבר 2022. כן, כן, ותודה לאחת הצופות מהקהילה שאתגרה אותי למצוא את זה. כמובן, נסתכל על המומנטום בשוב, נסתכל אם יש טעם לעשות שורטים, שבכלל צריך לעבור ללונגים, נדבר על מומנטום, נדבר על איך להסתכל על הדברים. בקיצור, יאללה, בואו נתחיל, קדימה. מתחילים. אז מה המצב חברים, תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות, אני מכם מאמריקה, אני אביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים, וכמו שאתם רואים פה בפלח כל מה שתראו הוא על דעתי בלבד, הוא איננו המלצה לפעולה, והוא כמובן איננו ייעוץ פיננסי. בבוקר של אתמול כשקמתי, או יותר נכון בלילה כשהלכתי לישון, ידיעות רבות היו על מה קורה בסקטור השבבים, מה קורה ל-NVIDIA ול-AMD, נדבר על כל הדברים האלה נד יש לנו ציטטה מסמנכל הכספים של NVIDIA. אז בואו נתחיל, וכרגיל, נתחיל בלהסתכל על מה מצבנו. אנחנו ב-51,200, עדיין 1,700, מתי זה ישתנה 1,800 סרטונים? 51,200 בזכותכם, בזכות העובדה שאתם מפרגנים, ואתם מעבירים, ואתם משתפים, ואתם מוסיפים עוד ועוד אנשים, כדי שפשוט יקבלו כל יום חדשות כלכליות. זה, זה נשמע לנו טריוויאלי, אבל... מסתבר שלא. ככה הסתיים היום, ה-SNP דעלה 0, 0.05, נאסדק 0.2, דאו יורד 0.2, והראסל 0.49, דרך אגב, עוד מעט אנחנו נסיים את החודש ונסתכל, הראסל, באחד החודשים הטובים שלו. ויקס יורד ב-2%, כבר חוזר ל-13.4, ביטקוין נחלש, וזה צריך קצת להטריד, 30-150. הטרם 1830, דלק 69, גז 25, דיקסי 102, ואגחים אגחים. מבחינת סקטורים ככה הם נראים, שימו לב איזה סקטור התעורר על עצמו היום. האנרגיה עולה באחוז, קומיוניקיישן עולה ב-04, קונסיומר דיסקרשנרי עולה ב-04, והגרוע הוא יוטיליטיז ומטריאל דווקא אותם דברים בסיסיים. נתחיל עם החדשה אולי הכי גדולה. זה הדבר הזה. חברת אפל מתקרבת בצעדי ענק להיות החברה הראשונה בבורסה האמריקאית שתגיע אי פעם לשלושה טריליון דולר מרקט קאפ. זה פשוט פשוט מטורף, זה כמו שזה נראה כרגע זה עניין של כמה ימים וזה קורה, אה, פשוט הישג מטורף. איזה עוד הישג מטורף היה היום? 23 בנקים בסיום המסחר קיבלו. את התעודה. בלי התעודה הם לא יכולים להתחיל לשלם כל מיני בונוסים וכספים ודברים ואחרים. על מה התעודה אומרת? בודקים פעולה שנקראת סטרס טסט. מד לחץ. הבנק המרכזי מוציא כל מיני סצנריות, תרחישים, ובודקים מה היה קורה לבנק. יש לזה כל מיני הודעות, אני אחסוך לכם, אני אתן לכם את השורה התחתונה, אני אראה לכם כל מיני אנקדוטות, זאת אגב שונאה לי בשק מבלומברג שמעדכנת על כך, והיא מספרת שכולם... קיבלו ציונים מצטיינים. אני מזכיר לכם שפשוט בנק כמה בנקים קרסו ועדיין הם קיבלו ציונים מצטיינים. אז כן, 23 בנקים גדולים בארצות הברית עברו את המבחן שהכינו להם ונראה שהכל טוב. שרבעת הנגידים המובילים בעולם נפגשו באירופה, בפורטוגל, ודיברו על מדיניות מוניטרית. דיברו על מדיניות פיסקלית, דיברו על המצב הגיאופוליטי, דיברו על העלאות ריבית, דיברו על אינפלציה. ואותנו מעניין האם יצאו משם כותרות דרמטיות, ובכן, לא בדיוק. כמו שאתם ראיתם, השוק לא התרגש יתר על המידה, לא אמרו שם דברים חדשים. ג'רום פאול בנקודה מסוימת, קצת דיבר על זה שהוא לא רואה את האינפלציה, מגיעה לשני אחוז, לא השנה וגם לא שנה הבאה. הוא דיבר על AI, אבל בגדול כותרות גדולות לא יצאו, חלפנו ליד האירוע הנפיץ הזה, התקדמנו. אירוע נפיץ נוסף, זה כמובן מה שקרה אתמול, אתמול שלי, שלשום שלכם, בלילה, וול סטריט ג'ורנל מפרסמים שהאמריקאים רוצים להעלות הילוך עוד יותר, בלמנוע מחברות השבבים. אה, ל, لا, לאפשר לסינים לרכוש אפשרויות ai כל זה על רקע הביקור של ג'נט ילן בשבועות הקרובים בסין, והביקור של בלינקן שר החוץ, בקיצור השרים נפגשים ואמריקה מקשיחה, משהו מוזר כזה לנהל משא ומתן בצורה הזו, או דיפלומטיה בצורה הזו, וכמובן זה יצר פרי מרקט אדום לסקטור השבבים. אבל בהקשר הזה אני רוצה רגע לה, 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 לספר ולשתף אתכם משהו מאוד מעניין שתכירו. יש דלילות מסחר באפטר האורס ובפרימרקט, כשזה לא עונת הדיווחים. גם כשזה עונת הדיווחים יש, אבל חוץ מהחברות המדווחות. זאת אומרת, ידיעה חיובית יכולה להקפיץ, ידיעה שלילית יכולה להקריס. נכון, זה מטריד לראות חברות כמו AMD ו-NVIDIA, המניות שלהן יורדות, אבל... תזכרו שבאפטרה זה פרימרקט בתקופת עונת המלפפונים כפי שאנחנו כרגע, זה, זה נותן תחושה, בעיקר תחושה. עוד שנייה תראו איך נראים הגרפים שלהם ותבינו על מה אני מדבר. ואם כבר אנחנו מדברים על Nvidia, זה מה שסמנכ"ל הכספים שלהם אמר מוקדם יותר היום. הוא אומר, תשמעו, אנחנו כבר תקופה די ארוכה נמנעים מלמכור שבבים, אה, השבבי AI לסין. זה יגרום לנו לאבד הזדמנויות בסין, אבל מצד שני כמות ההזדמנויות שלנו כל כך גדולה בארצות הברית שלא נראה לפחות בטווח הזמן הקרוב שזה ישפיע על הביצועים העסקיים שלנו. ולכן אם נעלה גוגל פייננס ונסתכל על מניות השבבים, נתחיל ב-NVIDIA שאומנם סיימה אדומה, אבל אתם יכולים לראות שהיא כמעט הגיעה לאפס, ואז שוב נחלשה, אבל בסך הכל לא איזה דרמה גדולה, אם אתם לא רואים בזום, אני אעשה פה זום יותר גבוה, הנה תראו, היא הגיעה כמעט עד קו האפס, הקו המקווקו זה קו האפס, סך הכל לא התרגשו יותר מדי, AMD, שימו לב, גם היא כבר בשלב מסוים הייתה אפילו ירוקה, ואז חזרה להיות אדומה בקטנה, סיימה במינוס 0.2, וככה עוד ועוד חברות, בקיצור, שערה בכוס AI. קוסקו מנסה למנוע העברת כרטיסים, כרטיסי חבר, הם אומרים אם נטפליקס מונעת העברת סיסמאות, אנחנו נמנע העברת כרטיסי חבר. והם כבר, הם חברים, אבל זה נראה קצת יותר זה, אילון מאסק החל להתאמן לקרב הגדול, זה זליקס פרידמן. אין לי מושג מה הם עושים, אם הם יודעים אפילו מה לעשות או לא, זה בכלל לא, אבל הייתי חייב לעדכן אתכם בקרב הגדול הזה. אלכס פרידמן שמאמן את אילון, לא ברור לי את הקשר, לא משנה, זה לא ברור. מייקרון דיווחת תוצאות בסיום המסחר, הכתה בהכנסות, הכתה ברווחיות, והמנכ״ל שלהם אומר, שימו לב, וזה קשור למשהו שנדבר עליו עוד שנייה, מנכ״ל שלהם אומר, לגבי ה-data center demand, הוא אומר, the recent acceleration in adoption option of generated AI, ההאצה. Uh, בזמן האחרון של Generative AI, שזה בינה מלאכותית מתקדמת, דיברנו עליה בלייב, בינה מלאכותית שהולך להיות עכשיו כל שבוע בלייב. Uh, uh, Is driving higher than expected industry demand, ביקוש גבוה מהמצופה ל... Uh, ביקוש גבוה מהמצופה, נו בקיצור. Uh, לזיכרון, לסטורג', לאחסון של שרתי AI, traditional server demand for mainstream data center application, continuous to be, like cluster. במילים אחרות, כולם... התחילו להשקיע ב-AI, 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 וזה קשור למה שאני אדבר איתכם עוד שנייה, על מומנטום והשוק שפשוט השתנה ומשתנה וצריך להתאים את עצמנו לשוק. אז זה הסטרס טסט, מה יש לנו לדבר עליו. האמת, יש רק ציטוט אחד שהוא מעניין בסיפור של הסטרס טסט, על מד לחץ על הבנקים, שבדקו מה קורה אם סקטור הנדל"ן קורס. אז הבנקים יספגו הרבה הפסדים, אבל... הם יוכלו להמשיך להלוות. ואני אומר, אם יהיה בלאגן בשוק, מי ילווה מכם כסף? אבל לא משנה, בואו נראה מה עושים בבנקים באפטר האוורס. בנק אוף אמריקה, באפטר האוורס עולה ב-1.3, J.P. Morgan, באפטר האוורס עולה ב-1.65. מי עוד יש לנו? בואו נסתכל, מורגן סטנלי, באפטר האוורס עולה ב-1.8, כל הבנקים יעלו, זה די ברור. Uh, וזה כל החדשות שהיה היום. עכשיו, בואו נדבר על מומנטום. למה נדבר על מומנטום? כי בעצם, כמה פעמים שמעתם את ההגדרה The Marvelous 7 שבע החברות הגדולות ביותר שמושכות את ה-SNP, יש על זה גרפים, יש כל מיני דברים שמראים, זה המקום להיות בו. לפני כמה שעות, קארל קנטיניה מ-CNBC פרסם את כל החברות שהגיעו ל-52 week high היום, אתמול שלכם. לקחתי את כל החברות האלה ועברתי אחת-אחת לרשום מי טק, דהיינו טכנולוגיה, ומי נו-טק, דהיינו לא טכנולוגיה. למה עשיתי את זה? כי במבט חטוף מאוד ברור, נו-טק זה, המיל... זה השתי מילים, טק זה מילה אחת. מתוך כל הרשימה הזאת, 24 מניות, שבנקודת הזמן שהוא פרסם את זה, בוא נאמר, זה אמצע היום פה, אני אגיד לכם בדיוק למה זה. בדיסקורד שלנו יש עדכון מתי העליתי את זה לחברי הדיסקורד, ב-11.38 שלי, תוסיפו זה, 6.5 שלכם, 6.38 שלכם. 12.5% מהמניות הם טק. מה שאומר ש-87.5% אחוז, בכלל לא טק, וכל אלה עשו 52 week highs, במינים אחרות הם הגיעו למחיר גבוה יותר מהשנה האחרונה. למה זה חשוב? כי זה מראה שיותר ויותר סקטורים משתתפים, יותר ויותר חברות נכנסות למומנטום, ובגלל זה אני רוצה לדבר על מומנטום, כי בעצם אנחנו... סוחבים את צלקות של 2022, כל דיפ הכי קטן של 3% אנחנו בטוחים שזהו המניה קורסת, כל דיפ של 5% אנחנו בטוחים שזהו נגמר הכל, אנחנו עוד סוחבים את השריטות של 2022. עכשיו זה לא רק אנחנו, בואו אני אגלה לכם סוד, זה גם המוסדיים בכל העולם כולל במדינה אחת במזרח התיכון שמדברים בה בשפה העברית. איך אני יודע? שימו לב, בנובמבר 2022 אם נדייק, 18 בנובמבר 2022. הסרטון הזה מופיע בערוץ, הוא נקרא מה תום לי אמר למוסדיים הישראלים בשבוע שעבר וממה מי שמנהל לנו את הכסף מפחד. במהלך הסרטון הזה הקראתי את אותו מסמך שתום לי העלה אחרי הביקור שלו בתל אביב. בתל אביב הוא ביקר 80 מוסדיים שונים שמנהלים 500 מיליארד דולר. דהיינו, הגופים הגדולים בישראל. אם תראו את הסרטון הזה, תבינו. איך גופים מוסדיים, במקרה הזה בישראל אנחנו מכירים, וכנ"ל גופים גדולים, נכנסו לשנה. הם נכנסו באופסייד מוחלט, בשורט על השוק, בפחד מאינפלציה, בחשש, באופן דובי מוחלט. וכולנו סוחבים את זה, אני לא מאשים אותם, אני יכול להבין, אחרי ההפסדים של 2022. קשה מאוד לעשות ריסטארט. מה היה לנו היום? לא סתם הראתי לכם את השבבים. השבבים התחילו שלילי, מינוס 2, מינוס 3 אחוז, אבל השוק קנה אותם חזרה. כמעט כל דיפ הוא בייבל דיפ אנחנו מדברים עליו עכשיו. זה לא אומר שלא יהיו תיקונים, להפך, אני מקווה שיהיו תיקונים. אבל אנחנו צריכים להבין שהשוק ב-2023, לפחות לדעתי האישית, כמו שזה נראה מהנתונים, צובר מומנטום. כרגע ללכת נגד השוק, כמעט בכל דבר, פשוט השוק דורס אותנו. רוצים לראות עוד נתונים? בבקשה. ג'ונתן ג'יי לוין פרסם בבלומברג לפני כמה שעות את הדבר הבא, it's not the economy that's dying, זה לא הכלכלה מתה, זה התפיסה שהולך להיות מיתון. למה? כי בעצם הנתונים הכלכליים רק משתפרים, הם לא נהיים גרועים יותר. אתם רוצים לראות עוד נתון כלכלי מעניין? שימו לב. קאפקס ספנדינג, קפיטל אקספנג'ר, השקעות בשרתים, במבנים, בתשתיות, משהו השקעה ולא הוצאה. יש קאפקס, יש אופקס, קאפקס. שימו לב, אנחנו מתחילים לראות אפטיק. נכון, כבר ראינו את זה, ואחרי זה זה ירד, אפשר לספר הרבה מאוד סיפורים. אבל קחו את זה. קחו את מה שמנכ״ל מייקרון אמר. קחו את מה שמנכ״ל אינווידיה עושה. קחו את מה שסנואו. קחו את מה שאפל... קחו את כל מה שהשוק משדר לנו ותשאלו את עצמכם האם בשוק שבו אפל באולטיים היי ה-S&P נראה כמו פיתה שמחזיקים דהיינו ירידה ואחרי זה עלייה הנאסדק, שנראה כנ"ל אותו דבר האם יש לנו מה להמשיך? בואו נסתכל אפילו על הסוקס. סוקס זה הסמי קונדקטורס. תסתכלו איך הוא נראה. רגע, אני אוהב את כל הציורים, שיהיה לנו נקי לגמרי. הסוקס, תראו איך הוא נראה. האם יש לנו כרגע מה לחשוב, איך לחשוב שהשוק הזה עומד לקרוס, או לשנות את הדיסקט, גם אצלנו, ולהגיד, הגיע הזמן להסתכל על זה אחרת. יותר ויותר מניות פורצות. מי פרצה היום? סנואו אם אני לא טועה? סנואו ניסתה לפרוץ היום, היא כנראה תמשיך לפרוץ, שימו לב בריש טו בוליש. מה עשתה ארק ארקדאביליו מאתמול? בואו נסתכל. ארק ארקדאביליו, מאתמול, הראתי לכם אותה אתמול. פרצה, בודקת תמיכה. מי עוד? יוניטי. יוניטי. פורצת. מי עוד יש לנו? יותר ויותר, אפילו סופאי so הקטנה. פורצת. יותר ויותר מניות. מבצעות את מהלך הבריש טו בולי, שיותר מניות עכשיו, אה, מתחילות להיראות טוב. ואז גם מגיעה, אחרי המומנטום, בואו נסכים שאנחנו כרגע במומנטום ולכת נגד המומנטום. זה שגוי, זה לא נכון, לפחות לדעתי האישית, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, כמובן, כמובן, כמובן. כמובן, דעתי האישית, אנחנו צריכים לשנות את הדיסקט. כבר בנובמבר, אותתו לנו, סיפרו לנו, אמרו לנו. והתעלמנו, דרך אגב, אם תראו את זה, מה הוא ממליץ לקנות, תום לי, פאנג, שעשו 50% מאז הפגישה הזאת, וכולי וכולי. דרך אגב, אם תסתכלו על ה-SPY, מאז שהוא פגש את המוסדיים בנובמבר, פחות או יותר פה, פה, ה S&P, מאותה נקודה, עלה ב-13 13, 13 ה-SNP, אני בכלל לא מדבר על הנאסדק. אז כן, הסריטה, הפחד, יכול להיות שגם היהירות שלנו, שאנחנו יודעים יותר טוב מאחרים, אני לא יודע מה, הנאסדק עלה 26 אבל בואו נבדוק את ההצלחות של תומלי או לא ההצלחות של תומלי. אבל בתקופה הזאת שבה הדברים מתחילים לזוז, אני מרגע מחפש את שם, שם לדוגמה של מניה, מתחילים לקבל את הקרבויים. מה זה קאובויים? קאובויים זה בעצם המהמרים. אני בעד שוק עולה, Don't get me wrong. אני חושב שהשוק שינה כיוון, אני חושב שיש לו מומנטום, אנחנו כבר מדברים על זה די הרבה פה בערוץ, לא, לא הפתעתי אתכם. אבל כשזה מתחיל לקרות, גם מתחילות לקרות תופעות הקאובויים, ההימורים. אנשים ששמים אלף, אלפיים, שלושת אלפים דולר לפעמים, שזה הכסף היחיד שיש להם, על מניות? שאני אראה לכם דווקא אחת שהצליחה, אבל זה בפוקס. מניות, כל מיני מניות תרופות כמו BDTX ואחרות, מניות שביום נתון יכולות לעלות 235%. עכשיו אני בטוח שהעיניים שלכם, ככה אומרים, יואו, מה, אפשר להכפיל את הכסף בכל כך מהר, בכל כך זה? סטטיסטית אפשר לגרד כרטיס חישגד ולזכות. זה בערך אותה סטטיסטיקה, כי בסוף אין שום דבר במניה הזו שמצביע על משהו שעומד לקרות. נכון, יכול להיות שבפרימרקט היה ווליום יותר גבוה, והיה אפשר להיכנס, והיה אפשר להיגרר, והיה אפשר לעשות כזה ואחר, הכל נכון. אבל אני רגע פה בערוץ רוצה להזכיר לכולם שאנחנו מנסים לנהל את צמיחת ההון שלנו בצורה מושכלת, בצורה אחראית. לא בלנסות לעשות 230 אחוז ביום. אין בעיה לעשות את זה. מי שמצליח, בכיף. אני לא אמנע את זה מכם. אבל יש יותר סיכוי שחברות ייעלמו מן העולם, כמו רייד שראינו אתמול, שלא מצליחה לעלות. כמו ווי וורק, שאנשים עדיין שואלים אותי מה קורה איתה. תסתכלו, זה כבר לא שווה את הגרף שאני מעלה. ולכן בתקופה הזאת שמתחיל מומנטום, יהיו כל מיני דברים מוזרים. אתם תראו כל מיני צילומי מסך באינסטגרם של מישהו שהצליח לתפוס בדיוק את המניה, בדיוק ברגע הנכון, בדיוק בזמן הנכון. זה לא השקעות. זה גם לא מסחר דרך אגב. אני לא מכיר אף סוחר מקצועי שמתעסק בשטויות כאלה. ממש לא. סוחרי מקצועים רוצים לנצח פעם אחר פעם אחר פעם. ניצחונות קטנים. כדי להגדיל אותם לניצחונות גדולים. למה אני אומר את זה? כי בתקופה כזו זה כבר מתחיל להריח שמתחילים להגיע כל ה... הנה קמתי, ב... נכנסתי, יצאתי, בשעה עבודה עשיתי משכורת של חודש. חבר'ה, אין כזה, זה סתם. באמת זה סתם. עכשיו, מי שיש לו כזה, סבבה, אחלה, מצוין, לך תעשה משכורת של חודש ב... בזה, מגניב. פה בערוץ כמובן אנחנו לא נקדם כאלה דברים, גם אם זה יגרום לכם לעזוב את הערוץ ולא להיות סאבסקרט לערוץ, זה בסדר. אני לא אחראי על הכספים שלכם, אבל אני רוצה להיות אחראי על הדברים שאני יוצאים לי מהפה. ובדברים שיוצאים לי מהפה, אני דברים כאלה כמובן לא יעודד. דרך אגב, זה לא אומר שכש שכשAMC בלייב 20 מניות שעשינו, שניתחנו אותה, לא תיארנו לעצמנו שהיא תעלה ב-7.5%. תיארנו לעצמנו. אפילו כל מי שהיה בלייב 20 בקהילה שמע את הסיפור. של איך לדעתי נבחרה מניית AMC. אז אין לי בעיה עם תשואה, יש לי בעיה עם סיכון הכסף, כשנכנסים, מה הייתה המניה? איך קראתי לה? לדברים כאלה, BDTX, BDTX, כשנכנסים לדברים כאלה, שאין להם שום ביסוס, אין להם כלום, זה סתם, זה להמר עם הכסף שלנו, שיכול מאוד להיות שזה יצליח, והאלף הפכו להיות שלושת אלפים, וכל הכבוד, גיבור מי שעשה את זה. אבל רוב לא הסיכויים... שיש לאבד אלף ועוד אלף ועוד אלף, עד שבסוף, אז כן, עשיתם את השלושת אלפים, אחרי שאיבדתם חמשת אלפים, אז זה לא עוזר. אז יש מומנטום, יש עוצמה, אנחנו זזים קדימה, ה snp משתפר. אם תומלי צודק גם השנה, כמו שהוא צודק בנובמבר, אנחנו שוברים את ה-all time high. כמו שזה נראה כרגע, יש עוד עדיין כל כך הרבה אנשים באופסייד, עדיין נמצאים באג עדיין אני רואה אנשים שואלים על קרן כספית שנותנת 2%, הבנקים נותנים על העו"ש שני מי צריך תנו לשים את זה על ה-SNP, מה זה השטויות האלה? Um, זהו, זה מה שאני אספר לכם להיום. מקווה שנהנתם, תפרגנו בלייק אם נהנתם, לא נהנתם. אתם גם יכולים לפרגן בלייק, אתם יודעים, לפעמים לא נהנים מכל דבר שעושים, עדיין מפרגנים בלייק. Um, אנחנו נתראה, מחר אין לי, היום אין לייף פתיחה. אין, יש לי סידורים. אנחנו ניפגש בלייט נייט של יום חמישי. אז uh, תודה לכולם, ובאמת באמת, תיזהרו מלאבד את הכסף שלכם. יותר קל לאבד מלהרוויח, וחבל. עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא, אני הייתי מיכה מאמריקה. יאללה ביי.